שלום עליכם, אסלאמו עליכום, סטרסטוויטי דרוזי. מה רציתי להגיד לכם היום? פעם הייתה אישה צעירה באה אצל אימא שלה ואומרת, יש לי שני בחורים שאני מחבבת ואני לא יכולה להחליט עם איזה מהם להתחתן. אימא אומרת, מה הבעיה? היא אומרת, תשמעי, אחד מהם הוא עשיר מאוד והשני הוא רקדן מצוין. אז אימא אומרת, את לא יכולה ללמד את העשיר לרקוד? וזה מה שחשבתי, וזה לא תמיד אפשרות, זאת הבעיה. אז אצלנו ככה, יש לי שני סוגי מסלמות. יש לנו מסלמה מאוד טובה שהיא מצלמת תמונה נהדרת, אבל אי אפשר לחבר אליה מיקרופון, לא ניתן, אין אופציה כזאת. ויש מסלמה בטלפון שהתמונה פחות טובה, אבל אפשר לחבר מיקרופון ואז שומעים טוב. וזה נושא ויכוחים ביני לבין מירי רעייתי הצדיקה והמקסימה. היא אומרת כי היא אדם ויזואלי ואני אדם של טקסטים, זה ההבדל בינינו. היא אומרת התמונה חשובה יותר ואני אומר הסאונד חשוב יותר, ואני רוצה שתעזרו לנו להכריח בנושא לכאן ולכאן. אני לא יודע, כי יש לא כולם, ויש אנשים שמתלוננים על איכות הסאונד, אומרים לא שומעים אותך. את האמת שאני שם על טלפון נייד, אז השכנים באים מתלוננים את הסרטונים שלנו, זה חזק מאוד. ומה שכן, יש אנשים שאולי שומעים בלאפטופ, במחשב נייד, בכל המחשבים הניידים הסאונד חלש, אז צריך או אוזניות או רמקולים. אבל בכל זאת, אני יודע שיש סרטונים, נגיד אם אני עושה עם מיקרופון, אז הסאונד חזק יותר, ואפילו בלאפטופ אפשר לשמוע. בכל מקרה, אנא כתבו לי בבקשה, הקדישו לנו מזמנכם אם יש לכם אפשרות, כתבו מה אתם חושבים, מה יותר חשוב, נעשה סרטונים ברורים יותר מבחינה ויזואלית, עם פחות עוצמת סאונד, או שנעשה סאונד יותר חזק על חשבון הזה. זה בינתיים, בעתיד בעזרת השם נקנה איזה מצלמה שהיא גם וגם, נלמד את השיר לרקוד, אבל בינתיים, מה דעתכם? אודה לכם מאוד אם תכתבו לי, תודה רבה, השם עליכם תחיו, מי שצם צום קל, ולהתראות בסרט הבא. יאללה שקי ביי.